מי שלא הקשיב, צלצול הפעמון הזה הוא בעצם צלצול פעמון רוטרי שמתחיל פגישה ב-35,000 מועדוני רוטרי בעולם ב-200 מדינות. היות והיום אנחנו במתכונת קצת שונה בפגישת מועדון רגילה. היום יש פה רק חלק מהמועדון, וזה פגישת מועדון רוטרי מיזמים. אז אולי אני נעשה שני דברים. גם נציג את עצמנו ממש בקיצור אם אפשר, וגם אני אגיד כמה מילים על רוטרי. רוטרי זה ארגון עולמי של אנשי עסקים מובילים בקהילה שלהם, ארגון אפוליטי, שבעצם מבוסס על 4 פילרס, עמודים עיקריים. מאוד חשוב חיזוק הרשת העסקית והקשרים בין כל חברי המועדון, ובעצם אנחנו בתור מועדון של אנשי הייטק, הרשת המשותפת של כל האנשים כאן, כמעט אנחנו במרחק אחד מכל בן אדם בתחום התעשייה וההייטק בארץ. מישהו במועדון מכיר אותו, על כל שם שתגידו. יש את הנושא של סושיאל נטוורקינג. עם הזמן מחזקים את הקשרים בין האנשים ובין הזוגות, וזה נומרי וכל השאר. טוב שבאת, עומרי, אני אזכיר אותך לטובה עוד מעט. ויש 200 מדינות, אנחנו עוד ניגע בזה. מאוד חשוב, לא חשוב, יש אפשרות פה to leverage את הקשרים הבינלאומיים שרוטרי עושה, ואנחנו עושים כמה דברים, נגיע לזה, גם בטיואן, גם ברומניה, באנגליה ובעוד כמה מקומות. ובתור אנשי עסקים מובילים בקהילה, הקהילה שלנו זה קהילת ההייטק, וברוטרי מקובל הנושא של להחזיר לקהילה או לתרום לקהילה, ואנחנו עושים כל מיני פרויקטים, בעיקר בתחום ההייטק, אבל גם פרויקטים כלליים של רוטרי כמו חיילים משוחררים ואחרים שאנחנו עוזרים לתרומה. שילוב של כל הדברים האלה ביחד זה בעצם המהות של רוטרי, של מועדון רוטרי, והתועלת שיש לכל חבר, לכל המועדון ולקהילה. היום אנחנו עושים פגישה שהיא שונה קצת מפגישות מועדון רגילות שלנו, זה פגישה עם מיזמים. יש מישהו במועדון שהוא איננו, יש מישהו כאן שהוא איננו, שקוראים לו אוהד, ואוהד עם הקבוצה שלו, שזה מוטה ושלומו, נכון? אוהד יגיע בשמונה. וחגית, ואוהד שיגיע כן, לא בר מצווה, יש לו טירונות של הבן. הבן שלו מחבר את זה בר מצווה של גיל 18. הוא הודיע שלא יגיע. שהם בעצם, עם הקבוצה שלהם, הם מנהלים מפגשים שבהם אנחנו נפגשים עם מיזמים. ואנחנו עכשיו משתדלים לעשות את זה פעם בחודש. היה פגישה עם חממת דאייב, עם חממת דאייב שבאשדוד, שאנחנו עוזרים לה ותומכים בה, במסגרת העבודה והתמיכה בעמותת גבהים, שגם פה יוסי פרל גם מרכז את הקשר איתם. בפגישה הקודמת היה תחום החינוך הראשון. הראשון היה בתחום החינוך, מיזמים בתחום החינוך. אחרי זה היה דהי, היום הנושא הוא סמארט סיטי. הפגישה הבאה קרוב ודאי יהיה בנושא סייבר סקיוריטי וכהנה וכהנה. הפגישה הקרובה של המועדון תהיה בתחום של, לא יודע איך לקרוא לזה, תרופות או התמודדות חדשה עם כל נושא הסרטן. היו את התרופות הטרדישיונל ואחרי זה טרגטד, והיום יש גישות חדישות לבלבל את התאים שלא יהיו סרטנים.
ועל זה ידבר מנהל המחקר של בית חולים הדסה, בנושאים של סרטן. אני משתדל היום אולי לקצר, לעשות את זה קצר כמה שאפשר יותר. בנושא אפיק הקהילה, אתה רוצה אולי להגיד כמה מילים? איפה יוסי? כן, אז אם אתה רוצה... כן, שלום, אני רוצה להזכיר לכם רק שאנחנו התחייבנו, לקחנו על עצמנו לעזור לעתידים, למצוא ג'ובים לסטודנטים שלומדים במסגרת העתידים. להזכיר לכם, אלו הם אנשים צעירים, בדרך כלל מאזורי פיתוח, שקיבלו חיזוק בלימודים ויצאו והגיעו לרמה מספיק גבוהה והקלטו בהצלחה, לא ברחמנות אלא מתוך זכות, ללמוד באוניברסיטאות בארץ, אבל הם צריכים לפרנס את עצמם. וכל סטודנט שמחפש עבודה, נעזרים בהורים, בחברים וכך הלאה, להם שבאים מאזורי הספר, באופן כללי, יש להם פחות קשרים. אנחנו יכולים לעזור להם למצוא תעסוקה כסטודנטים, מספר שעות בשבוע, יש כל מיני מודלים. אז אילן מצרף תמיד לקוד קורא שלו את הכתובת, את השם של האדם שאליו, אם יש לנו איזשהו רעיון. לפני לנו שאלות, לא דרכי, לפני לנו שאלות, תגידו, הנה, יש לי רעיון, תפנה סטודנטים בפרופיל כזה וכזה, לכוח אדם במקום אחר, וככה. לא, אין לי דאטה של סטודנטים, אבל תתקשר לאדם הזה, ויכול להיות שהוא יגיד לך איזה פרופיל ואיזה תחומים, כי יש שם גם חומר כזה, אבל לא מספיק מפורט. תמר. עברתי לכוח אדם של וויקס, CP, גוגל, DeepSeek. יופי, שלא גמור. לכולם יש חברים בכוח אדם חברה, פשוט לא כזה. לפנות אליהם, לפנות לחברים ולהגיד להם, יש פה סטודנטים שמוכנים לעבוד קשה במעט כסף, באמת, במעט כסף. כן, תמר ישראל, וויקס, תודה רבה יוסי. היה הבוקר פגישה בוויקס שהם גם תומכים בחממת דאג, יש להם פרויקט בנס לעולים חדשים עם עסקים קטנים שמחפשים מנטורים ועזרה, ואנחנו גם נהיה משולבים בזה. רציתי להזכיר את עומרי כי היה לי משהו מעניין, תובנה מעניינת. היינו בכנס של בעלי תפקידים בשנה הבאה ברוטרי, שביום שישי נדמה לי הקודם, באשדוד, ואז במקרה שישבנו ואכלנו, עומרי סיפר שלמשל אני מבין, עזר מאוד לאורנה ברביבאי, האלוף, שנתנה פה הרצאה על נושא של חיידקים בבתי חולים, והוא חיבר אותה בצורה מאוד מרשימה למישהו שהיא הייתה צריכה, והיה עוד עזרה ועוד דברים, ולא הייתי יודע את זה אם הנושא לא היה עולה במקרה בארוחה. אני חושב שכדאי שאם קוראים כאלה דברים, לספר ולכתוב על זה, שנדע, גם נספר את זה למועדון, לא מתוך שוויץ, אלא מתוך זה מעודד אחרים גם לעשות את זה. אז אני רוצה עוד פעם להודות לעומרי, שהוא גם יהיה הגזבר בשנה הבאה. כהרגלנו בכל פגישה, אצלנו פסוק על המפגש, זה גור שומרון, שאני כל פעם אומר שהוא יספר לנו איך להתנהג בחיים, והוא אומר, זה רק שיר. שירים אומרים איך להתנהג בחיים. אוקיי. נושא שאני מניח מוכר לחלק מכם. לבדי בשממה דיגיטלית. יש למישהו ילדים שעברו לשממה. לבד, כמה שאני לבד, בדור שנדד לקופסה, אנשים מחוברים ללא הפסקה, בוהים בין מציאות לאשליה, זומבים דיגיטליים. כמו פנס רחוב בלב מדבר, מנותק, לא מבין את השפה, את המשחק, מאובן, שריד מתקופה
בה לבלבו העצים בארבע העונות של ויוולדי, בה פרחו פרחים לא דיגיטליים, בה אנשים אמיתיים בשר ודם היו החברים, בה היה לי עולם קטן ממשי. כן, אני שריד של ההיסטוריה הרחוקה בת שנים ספורות. זה הקצב בו מתחלפים הדורות. עטוף בקורי עכביש השכחה, אני צועד בדרך ללא מטרה. לבד, כל כך לבד, ומסביב דממה. כשאנחנו מדברים על הדבר הזה, יש למישהו בבית איזה מנותק? זאת אומרת, מחובר מה זה כל הידיים? מה קרה עם האחרים? מתביישים להגיד. כולם מתביישים להגיד. אתם יודעים שיש מחלה שקוראים לה התמכרות למחשב? מחלה מוגדרת, כל דבר היום זה מחלה. אתה לא מצביע, זה מחלה. אבל אני מדבר מחלה אמיתית של התמכרות למחשבים, שאנשים כאלה צריכים להיות. אתם יודעים כמה הודעות וואטסאפ מקבל בחור צעיר בשעה? כמה? מאות, אני לא צוחק, יש לי כזה. אבל זה לא הוא, זה הסטטיסטיקות. המספרים מדהימים, אנשים פשוט נכנסו לקופסה. כן, אבל אתה יודע מה אורך ההודעה? כן, לא, אוקיי. יש גם יותר ארוכות, ויש כל מיני דברים, אבל בקיצור... חלק מההתמכרות זה כשאתה... שאנחנו לא צריכים לנתח את השיר של גור, המשורר היה פה בפגישות קודמות שהיית בווייטנאם, עשינו פה דיונים שלמים על מה חשבת. טוב, אז אולי אני אחזור פה לפי הסדר. אנחנו מתארחים במכללת אפקה שהיא בעצם שותף, אפילו נגיד אסטרטגי שלנו. תודה רבה למכללה, תודה רבה לפרופסור עמי מויאל שהוא מאוד מעורב, דיברתי איתו גם לפני כמה דקות, מאוד מעודד את הקשר לתעשייה, וגם לאלון ברנע שפה עוזר לנו מאוד בכל מה שקורה במכללה. תודה ליוסי צור שבלי קשר להיות אופישל צלם מתעסק בחברה, אני רוצה להגיד החברה שלו, כי החברה שלך עכשיו זה יותר בנושא של חדרים ומדיקל, אבל גם בנושאים של גרפיקה ושיווק. דורון אפיק שאיננו, אני חושב, הוא בחו"ל, שגם אצלו יניב מטפל לנו בכל העניינים הלגליים. בנושא של ברכה בינלאומית אני אספר קצת על דברים שקורים ברמה בינלאומית. אז יוסי פרל עם אפרים פריאר ועוד כמה, ונדמה לי אצלנו במועדון דובי ושרון שהם דוברי רומנית מהבית. אנחנו מתקדמים עם מועדון שיבקר בארץ, מועדון של אנשי עסקים שם, שמקדם את הקשרים איתנו, הם יבקרו בארץ, אנחנו נארח אותם. בנושא של אסיה או יותר, בוא נגיד אסיה בכלל, אז יושי הרים את הכפפה, וזו משימה שתקרה בשנה הקרובה, בשנה וחצי הקרובה, קשר למועדונים שם. אבל קרה משהו גם בצורה, נגיד, אופרטיוניסטית, שעמוס תלמור סיפר שהשותף העסקי שיש לו שם, או שהיה לו, קשור לרוטרי, ואחרי שהתחלנו לברר, הבן אדם הוא דירקטור ברוטרי, שזה אחד הדרגות הכי גבוהות בארגון, בכל הארגון. דירקטור זה אחראי על כמה עשרות נגידים, כמה עשרות מקומות כמו ישראל. והוא מטייואן, והוא כבר אמר שבכיף, הוא יעזור לנו, ומישהו כזה גם, יושי, איזו שאלה שתשאל אותו, הוא מכיר את כולם שם, כל נושא, בכל מדינה שם, ביפן, בעיקר בהודו, וזה, אם אתה צריך נושא מסוים, קשר, מועדון מעניין,
הוא בטוח מכיר אותו. בנושא של לונדון זה דורון אפיק מטפל, הוא הרבה נמצא שם, הוא מחפש מועדון שיהיה לנו פרויקט חיילים בודדים. אנחנו עוזרים שם גם בהשמות כמה שאפשר עם אבי. אבי רוקנשטיין היה פה, הם עושים מופע. אם אתם קונים כרטיסים למופע הזה, כל ההכנסות הולך תרומה לפעילות מול חיילים בודדים. מי שירצה יכול לשאול אותי או לפנות ישר, שיראה את זה בהזמנה לאירוע היום. יכול לפנות לאבי. זה כבר עשינו. אני רוצה להודות לזוהר שנמצא כאן איתנו, ועוד מעט נציג אותו, וגם זה. אולי, היות ויש לנו היום מתכון טיפה שונה, אני מציע שאם אפשר נעבור בין כולנו, וממש משפט או שני משפטים, רק שיחברו פנים, אנשים ואם אפשר גם לשים פתקים של שמות, מה שאפשר להגיד זה תחום עיסוק או משהו יותר בולט, שם ומה שמעניין. אני מציע גם, וזה מוטה אולי ירחיב, למיזמים שיציגו, שיהיו מאוד ברורים מה הם מחפשים. אתם רואים פה רק חלק מהמועדון. אם נבין מה שמחפשים, יכול להיות שאנשים שלא נמצאים כאן היום יכולים לעזור לכם מאוד. אז אולי אני אציג את עצמי. אני אילן זורמן, אני נשיא המועדון השנה ברוטרי, וכל שנה מתחלפים כל בעלי התפקידים, שנה הבאה יהיה לנו כבר 100. אני יזם ועשיתי כמעט את כל התפקידים בחברות הייטק. חזרתי ב-20 שנה בסיליקון ואלי, בפלו אלטו. יש פה עוד אנשים שהיו תקופות כאלה, או קצרות או ארוכות יותר. אני גייקו אינוביישן, מתעסק בעיקר בנושא של ביזנס דיבלופמנט וטכניקל אססמנט, מתעסק בעיקר בביזנס דיבלופמנט וטכניקל אססמנט של סטארט-אפים במטרה לשלב אותם עם פעילויות של גייקו בעולם. לידור גנור, באלף, לכם אותם כבוד. אברהם מנקס, בוגר IBM בנייס, היום מתעסק במשחקים. יוסי סמואלר, מנהל את ה-Open Innovation בסמסונג. שמעון גולדפמן, אני יזם הייטק, עובד בחברה שהקמתי כ-CTO ועוסק הרבה לאחרונה תחום הייטק. בהקשר הזה אני בקשר עם הרבה סטארט-אפים בתחום הזה, סקיוריטי ותחכמים אחרים. משה פרייס, הייתי הרבה שנים משקיע הון סיכון, היום אני משקיע בעצמי ועוזר לחברות סטארט-אפ. עופר בראון, 35 שנה בתחום ההייטק, באלקטרואופטיקה, יזם. כרגע יש לי סטארט-אפ בתחום של משקפיים חכמות. כן, בעבר נושא חלל, נושא מצלמות מיוחדות. צילומים אוויריים. עמי יושטיין, הייתי 25 שנה מנכ"ל רשת דן, פרשתי אחרי כמה שנים. היום אני חבר באפסודוקס יחד עם גרי, וגם פעיל ודירקטור בחברה הכלכלית של גבעתיים. אוקיי, תודה רבה. אם אפשר, גרי, אם אפשר, תקום אתה בכל אחד, כי הם לא שומעים שם גרי ספיר, אני שותף באפטרסופט, כמו שאני ציין, עוסק הרבה שנים בליווי חברות סטארט-אפ. אני במקביל מנהל את מב"א זורע, שזה מעבדת קיול בצפון. יוסי צור, תפקיד ראשי צלם ברוטרי, תפקיד משני מתעסק עם סביבה נקייה, לחצים חיוביים ושליליים למי שזה אומר, ומתעסק גם במיתוג ועיצוב של חברות.
מיכל פרל ושירה קדר. אנחנו שותפות ובעלות חברת עורכי דין שמתעסקים בעיקר ב-relocations, ויזות וגרין קארדס לחברות סטארט-אפ וטכנולוגיה לארצות הברית. תודה. רונן קורמן, אני המנכ"ל של חברת הייפארק. תשמעו עלינו בהמשך. אנחנו עוסקים בערים חכמות ואינפורמציה לסוף העיר החכמה. רות שפיגל, עובד עם רונן, אחראי הטכנולוגיה. נחמיה ליטרט, מנהל פיתוח. אוקיי, אולי מילה אחת גם בשביל אלון. יש אצלנו במועדון מספר חברים שההורים שלהם המליצו להם לבוא בגלל שהיה חשש שהם נושרים מרוטרי או לא הצטרפו לרוטרי. אז אנחנו מאוד שמחים שתמר היא חברת מועדון. חמיה, יש לנו את מאיר לוי, ויש לנו את אילן מגדרה, ויש לנו כל מיני אנשים ממשפחת רוטרי. בפרט זה אשקלון. נכון. רפי תומשוב, מנכ"ל של חברת פרוגרמה, מומחה בתחום של supply chain management לחברות רבות גדולות. מי שמציג בו, אז הוא יכול להגיד רק את השם ואחרי זה הוא יצא. רם בן צור, אני מנכ"ל של אופטימיזציה תלת מימד, אנחנו עושים שטחים טופוגרפיים גדולים וערים שלמות תלת מימד למערכות אימון וסימולציה ולמערכות של תלת מימד. אני דורון, מנכ"ל של חברת פרומסטה, שמאפשרת שידורים חיים באינטרנט רענן. ערב טוב, חגית שעיה, אני שותפה עם גלי ביטלי בחברת פסקיו. אנחנו מבצעים מאוד תערכות שווי ובעיקר לחברות הייטק, גם מלווים אותם בתהליך של גיוס. אני אישית מתמחה בשיווק ופיתוח עסקים. גידי שלום בן-דור, כבר שמעתם על החברה, חברת פסקיו, קצת תערכות שווי, בעברי יזם בכמה חברות הייטק, עבדתי באפל בארצות הברית בקליפורניה, ובנוסף אנחנו גם משקיעים במספר חברות הייטק מעצמנו, כן, גם מי שלחברי המועדון, נכון, גידי צנוע מאוד, גידי הכניס את אפל לאינטרנט, כן? אתה עשית, נתנו לך חוזה ייעוץ להסביר להם מה זה אינטרנט. זה היה לפני כמה שנים. אוקיי. אהוד גבע, עסקתי בעבר בסיגנל ADP ומייקרואיב, וגם קשור לאנרגיה סולארית וסולארית. תודה רבה. אם אתם צריכים לעבור למשרדים חדשים, או להקים משרדים במקום אחר, אז אתם בוודאי צריכים אדריכל ויועץ חשמל, ויועץ מיזוג אוויר, אבל לא חשבתם שאתם צריכים גם יועץ למערכות תקשורת, שיתכנן לכם את התשתיות, את חדר המחשב, מערכת הטלפוניה, את הסוויצ'ים לתקשורת, את הטלוויזיה במעגל סגור, את הבקרת כניסה, את המערכת מיגון, כל זה תחת הכובע של IST, אני אילן זולברג, המנכ"ל. אז נכלל משרדים חכמים. טוב, אני דרור מאירי, הגעתי מזיכרון יעקב הרחוקה. אני בהייטק מעל 20 שנה במגוון תפקידים, החל מפיתוח וכלה בסמנכ"ל פיתוח עסקי לחברת וילוסיטי שנקבעה לפני כשנה על ידי קוואלקום, כולל גם שירות בארצות הברית בסיליקון ואלי. אני בשנה האחרונה יזם, ולאחרונה הקמתי חברת סטארט-אפ בתחום ה-Travel ו-Aviation, משהו שמנסה לעשות disruption לתחום ה-Travel ו-Aviation. אני אשמח לתת פרטים אחר כך. אנחנו כרגע מגייסים סיד, שמעתי שיש פה כל מיני אנג'לים, אפשר להתגלגל. הוא גם נמצא בחממה של אלעד, שזה משהו מעניין. ארז מוצפי, אני בחברת רדגרין, אנחנו עוד נרצה על המיזם שלנו שהוא בעצם ניטור סביבתי, מיזם סדרתי, זה כבר הסטארט-אפ השני שלי, הראשון היה תחת החממה, שאני חושב שיוסי סמולר היה אחראי על תחום החממות. חממה?
The Time, שהייתה אז Lab 1 וסטייג' 1. סיגלית, ג'אן רדגרין, ואנחנו ניתן איזה פיצ'ור. שמי יגאל קומם, אני פרופסור למדע בהנדסת חומרים בטכניון ועמית מחקר בכיר באוניברסיטת קולומביה, וייעצתי ועבדתי בהרבה חברות ותעשיות כמו IBM, United Technologies, קליפורניה מייקרו דיווייסס, וגם אצל החברה של ארנון גת בזמנו, קראו לה AG, אסוסייט, נכון. מאיפה זה AG? החברה שהונפקה, זה לא סתם שהוא רשם חברה. כך שאני מכיר טוב את התעשייה ואת החברות סטארט. טוב, זה היה אתגר בשבילי. אני גם הייתי פרופסור. למדתי כמה שנים בארצות הברית, כולל 10 שנים בארץ בתל אביב, בתור ג'וב צדדי, שעבדתי בחדירן בתור מדען בחברת הקשר. מעבר לזה הייתי ב-DSPC, והייתה לי חברה בארצות הברית בשם מוביליג'ן, שמכרנו אותה. חזרתי לארץ לפני 4 שנים, והיום אני די מתבטל, אבל יש 3 בורדים, ואני עוזר לעניין. שמי אבי דורני, אני מנכ"ל ובעלים של חברת סיטי קונקט. סיטי קונקט זה פלטפורמה בענן לערים חכמות. ערב טוב, שמי אלון בנדל. בעברי הרחוק אני מנהל אגף הפיקוח של עיריית באר שבע. מזה 20 שנה בתחום הלוגיסטיקה, שילוח בינלאומי. נכון להיום אני ממלא מקום ראש המועצה בלהבים. אחראי על כל נושא הביטחון, מתעניין מאוד בכל מה שקשור לערים חכמות, ובעוד 2 אני אהיה גם נגיד רוטרי ישראל, ואגיע אליכם לפה כנגיד רוטרי. נכון להיום אני חבר מועדון. יחסים, אופיר מאייר, מתכנן ערים בתחבורה, מתמחה בתחום המכוניות החשמליות, גם בבטר פלייס, זכרונה לברכה, ומאז פרילנסר בתחום ויזם הייטק, מיני. אסתי מאיה, ואני מנהלת ה-OEM באופיר. כן? מותר להרים כוסית? זה כבר פורסם או... פורסם? כן, החברה הציבורית לא שלה, בהנהלה עשתה אקזיט. נמכרו הגל. יש יזם סדרתי ויש נמכר סדרתי. זה מה שנקרא אקזיט כפול, לא? כן, אוקיי. אקזיט כפול. נו, אז תשאיר לנו איזה... אני גור שומרון, אני סופר ומשורר וגם יזם ומשקיע וצ'רמן של חברה בשם וורק. יושי או איקאווה, בעברי גייסתי לא מעט כסף בעיקר מאסל לחברות ההייטק הישראליות, והייתי שותף בכמה קרנות הון סיכון, בוגר Give and Imaging, והיום עובד על כמה מיזמים מדהימים שאני מקווה שנוכל לעשות להם אנאונסמנט בקרוב. אני מיכאל מילמן, המייסד והמנכ"ל של שימבה. אנחנו האחרונים שנרצה היום. ראשונים מהסוף. בתנות ליסט. לגמרי. איתי בס, חברת קומיוניטייט בתחום של מובייל סקיוריטי ו-care ו-management, הרבה שנים בתחום של enterprise software. אנחנו מודיעים לך שאתה בארץ קצת ולבקר אותנו. נותן לי סיבה, יום פה. כן, הרבה מטייל. תכנן את הנסיעות לפי המפגשים. תשתדל. ברור. אני דוד ויינמן, אני מנכ"ל של חברת אלנקון, אני לקראת לסוף. מצוין.
בקליפורניה, עבדתי בשיווק ו-PR שם, ואני פה בביקור משפחתי. אוקיי. תמר? ערב טוב, תמר יזמית ומנכ"לית של חברת סטארט-אפ בשם מונוביץ', שיווק, עסקים גדולים וגם חברות מוצר שמפוצות דרך עסקים קטנים. שלום, ערב טוב, שמי עומרי קרייזמן, אני בעלים ומנכ"ל של חברה בת 30 שנה שנקראת מלודי מחשבים וטכנולוגיות וצוגלה. אנחנו עוסקים בכל מה שקשור להקמה של כיתות חכמות, חדרי ישיבות חכמים, שילוב של וידאו ומערכות ועידת וידאו. אשתי ורד עובדת יחד איתי, לפחות ביותר מה שאנחנו עושים. אני זוהר שרון, מעיריית תל אביב. כן, עוד מעט נציג אותך, ואתה תציג לך. דוד רובין, מנכ"ל חברת אירוטל, מערכות רפואיות, עוסקת בניטור קרדיולוגי של חולים. שרון דוד, יזם הייטק, היום משקיע בחברות בתחום הפינטק, אלגו טריידינג, גם מייצג בארץ את הבנק של משפחת המלוכה מלכתשתית. רגע, מה ישבתי פה? אולי כל משהו. כן, רק להזכיר לאלון, LGT, בנק מליכטנשטיין, הוא גם די קרוב אלינו, ועזר לנו. הספונסור של המועדון שלנו. כן. שחסר להם כסף, אנחנו מבינים להם קצת. אוקיי, אוהד שהוא בעצם איחר, אבל הוא המארגן. גם כי אמרתי שאני לא אגיע, בסוף הגעתי. כן. אז קודם כל היה לי הכבוד היום לראות כנס או טקס סיום טירונות של חיל מודיעין. חבל, ממש העתיד הטכנולוגי של מדינת ישראל. אני מתעסק בפיתוח עסקי ומלווה עסקי זרים במכירות ופיתוח עסקי. טוב, אני אחרון, אז שלום לכולם, קוראים לי אייל, אני מתכנן ערים במקצוע, אני מנכ"ל של ZenCity, שנציג אותה אחר כך. בשנים האחרונות אני חוקר את התחום של ערים חכמות באוניברסיטת תל אביב, וגם מרכז של מכון מחקר חדש שנקרא מרכז העיר, יש לו שיתוף פעולה של הפקולטה להנדסה וחוג לתכנון.